חסן נסראללה חוסל, איזה יופי של גורל. חשב שיכול על היהודים וחזרנו אותו חזרה לאלוהים. לא נצטרך יותר לחוות נאומים ארוכים עם צרחות, משתעל בלי סוף חוטף עצבים, עכשיו אוכלים אותך תולעים. יאללה יא נסראללה, הלכת מפה יא סאללה, עלית ללמעלה, סוף סוף פגשת את אללה. יאללה יא נסראללה, הלכת מפה יא סאללה, עלית ללמעלה, סוף סוף פגשת את אללה. רצית 72 בתולות, קיבלת 72 פצצות. חשבת שעל ישראל אתה תוכל לראות מה שקיבלת זה מאבק במחילות. הזמן שלך